בעמוד כף, אות למד. אומר רבנו יונה עליו השלום, העיקר התשיעי, שבירת התאווה הגשמית, ישיב אל ליבו, כי התאווה עוללה לנפשו, לחתו ולמשוך העוון בחבלי השם. אומר, העיקר התשיעי בענייני התשובה זה לשים אל ליבו שצריך לשבור את התאווה. התאווה אין לה סוף. אין אדם מת וחצי תאוותו ביד. כמה שאדם הוא חושב שהשיג את תאוותו, לא משיג. אפילו לא חצי, כי כמה שאדם מנסה למלות את תאוותו, התאווה גודלת. כמו שאמרו רבותינו, יש לו מנה, רוצה 200. אז אם יש לו 200, כבר רוצה 400 ויותר. לא רק מנה, בהתחלה הוא רק מכפיל, אחר כך הוא הולך וגדל. עד כי גדל מאוד. האדם עם התאוות זה דבר שאין לו סוף. מים שאין להם סוף. הולכים ומתרבים וגודלים ולא מפסיקים. אז מה צריך לעשות לתאווה? לשבור אותה. ממש שבירה. לשבור אותה לגמרי עד שלא יישאר בה שום... כמו הטילים האלה שעופים ויש טיל אחר ששובר אותם, מפוצץ אותם. התאווה צריך להביא משהו נגדה, שתשבור אותה. יש לנו כיפת ברזל נגד התאווה. ומה היא? זה התורה. זה מה שכתוב, התורה מצלה ומגנה. מצילה מן החטא ומגינה מן האיסורים ומן העונשים. היא מגינה עלינו. אז זה ממש, תאווה זה טיל, טיל מסוכן, שיכול להרוג את האדם. תאווה מוציאה את האדם מן העולם. מעבירה אותו, זה טיל מסוכן. אנחנו חושבים שטילים רק אלה שרואים אש ותמרות עשן. תאווה לא רואים את האש שלה, יותר מסוכנת. והיא נכנסת בתוך הנפש של האדם. עמוק עמוק. והיא מוציאה את האדם מן העולם. רודפת את האדם מבפנים. ומבעירה בו אש של התאווה, כל מיני תאוות, כל תאווה יש לה את האש שלה. והיא בוערת ומבעירה את בלב האדם עד שהאדם אינו יודע כדעת מה לעשות, הוא לא יודע איך לצאת מזה. אז מה שצריך לעשות זה לשבור אותה, זה מה שהוא אמר, שבירת התאווה הגשמית, לשבור אותה בשברים, לשבור אותה ממש, ישיב אל ליבו כדי שיהיה לו האומץ לשבור אותה, ישיב אל ליבו, כי התאווה עוללה לנפשו, לחתו ולמשוך העוון בחבלי השם. מה שמביא אותו לחתו ולהמשיך בחטאים שלו, היא התאווה שהיא תקועה בליבו, היא מושכת אותו, מושכת אותו אל החטא, ממשיכה, לא עוזבת את האדם. היא תופסת באדם החסטיב ולא ארפנו. ממש, התאווה היא... נראה לנו לפעמים שבקלות אנחנו יכולים, זה לא פשוט. היא כעזה כמוות, אהבה קשה כשאול קנאה, התאווה קשה משניהם. היא קשה יותר, היא נדבקת באדם,
ורודפת אותו מבפנים, לא מבחוץ, מבפנים. היא נמצאת בנפש, נמצאת בתוך מצפונו של אדם. כמו שאמר ברחות האות, שהצער שוכן במצפוני לבך, ומשם הוא מייעצך. ואז מה קורה? היות והעצות שלו עולים מבפנים, ממצפון הלב שלנו, אז אנחנו בכלל לא מרגישים שזה מישהו אחר, חושבים זה העצה שלנו. הרצונות וההתעוררויות האלה חושבים זה שלנו, זה אני. זה הצערה שהוא שוכן במצמך. והתאבות הם, הם הטילים שלו. כל תאבה שהוא שולח עושה שמות באדם. קברות התאבה, כבר אמרנו גם פעם. על כן קראו למקום קברות התאבה, כי שם קברו העם המתאבים. למה? הם יכלו לקבור את התאווה, ואז הם היו חיים. אבל כיוון שהם לא קברו את תאוותם, התאווה קברה אותם. קברות התאווה יש לו שני פירושים. קבר בשביל התאווה, לקבור בו את התאווה, אפשר לומר קברות התאווה, שהתאווה הורגת כמה אנשים ונקברים שם, אז נקרא קברות התאווה. אז שם שהם לא התגברו על תאוותם, כי שם קברו אותם המתאבים, קברו אותם שם בתוך קברות אותם. אז על כן, התאווה צריך האדם להשתדל להיות זריז ונזכר, לקבור אותה לפני שהיא תקבור אותו. אחמנה אצלן, כי זה קשה מאוד. התאווה קשה, קשה מכל דבר, והם באים ואדם חושב, א', חושב זה רצונות שלו, זה גרוע, ובשביל זה הוא לא נלחם, זה דבר חמור. בית, האדם כשיש לו תאווה, הוא חושב שזה בסדר, זה נורמלי. למשל, תאוות המאכל, אדם כלומר, כולם אוכלים, וזה נכון, כולם אוכלים, לא רק כולם אוכלים, כולם חייבים לאכול, זה חלק מהקיום. של האדם, אבל כשאדם הופך את זה לתאווה והולך אחר זה, זה רע מאוד, יכול להביא אותו למצבים קשים. יש עוד הרבה סוגי תאוות שהם בעיקרון הם מותרים, זה העניין. תאווה של אכילה, מותר לאכול, חובה לאכול. תודה רבה, תזכרת. למשל, ביום שבת, חרתה לשבת עונג, המצווה. ביום טוב זה מצווה, גם בחול זה מצווה, לקיים את הנפש. אדם מחויב לשמור על הבריאות, חיים, אי אפשר בלי אוכל. אדם לא מתקיים בלי אוכל. אבל כשאדם מפליג בזה, אז הוא הופך את זה לחטא הגרוע ביותר, שזה מושך אותו לכל מיני דברים רעים. למשל, הרמב״ם כותב בהלכות שביתת יום טוב, כשהוא כותב שמצווה לאכול בשר ולשתות יין ביום טוב, שאין שמחה אלא בבשר ויין, אז אומר, אבל האדם לא יושב כל היום, יאכל בשר וישתי יין, ויהפוך את המקום שמחה, עושה מזה הוללות. אומר, התורה לא צוותה על הוללות. התורה צוותה על שמחה. אם אוכל מעט, שותה מעט, ולומד תורה, מסביר שם איך יחלק את היום. זמן התפילה, סליחה, בזמן התורה, בזמן האכילה. רמב״ם מסביר את הכל. למה? כדי לתת לנו קנה מידה. פעם הסברתי למה כתוב, שימו לב, דבר נפלא, כתבתי אותו בספר ויקרא, בברכת אליהו. בדברים המתוקים כתוב, ככל שאור וכל דבש, שאור זה חמץ, ודבש זה מתוק. לא תקטירו ממנו אישר השם, אסור. הגמרא שם בברייתא, אם נתן בקורתו של דבש, אין אדם יכול לעמוד, זאת אומרת, הריח שקטורת נהיה חזק פי כמה וכמה. זה משפר את זה. אז הברייתא שואלת, למה הם מעלבים בדבש? אם זה כל כך טוב, למה? כי התורה אמרה,
כל זה הולכו דבש ותחתיו. מה זה דבש? העולם חושב שדבש זה דבש דבורים. זה נקרא דבש. אבל בתורה דבש זה פירושו תמרים. דבש זה תמרים. אבל גם דבש דבורים נקרא בלשון המשנה והגמרא דבש. הרדב"ז, עליו השלום, שהיה מגדולי הגדולים שבאחרונים, הוא אומר בתשובה מפורשת שלו, שכל דבר מתוק הוא בכלל דבש. בין אם הוא יוצא מן התמרים, ובין אם יוצא מן התאנים, ובין אם הוא יוצא מפרי אחר, ואפילו אלה שעושים אותם, אומר, מסלק, זה הסוכר, שעושים אותו מסלק, כל אלה נקראים דבש, אסורים, במקדש. ככל שעור וכל... למה לכתחילה לא מקדשים ולוקחים 4 כוסות יין מיין מתוק? למה? מפני שלכתחילה, בדעת הרמב״ם כך, צריך שיהיה יין שראוי לנסך על המזבח. ונזכו, זה הניסוך של היין, רביעית עין. ויש בעיל שלישית עין, וכן. אז איזה יין אפשר לנסח? אם יש בו מתיקות, אסור לנסח. בין אם זה סוכר, בין אם זה דבש, בין אם זה תאנים, בין אם זה כל דבר מתוק, אסור לנסח אותו על המזבח. אז ממילא, גם אסור לקדש. מרן אומר שקידוש וזה יוצאים, אבל לכתחילה, יותר טוב יין יבש, שהוא לא מתוק. גם ב4 כוסות עוד יותר צריך שייבש. למה? כי כל צור וכל דבש לא תקטירו, אז ממילא אם לא תקטירו, אז זה לא ראוי לנסך. כיוון שלא ראוי לנסך, אז גם לא ראוי לקדש בדעת הרמב״ם. אז מה רואים? שכל דבר מתוק, התורה אסרה. לא ביין, לא בכל הקורבן. בכל מה שנוגע לבית המקדש. ומה עם המלח? כתוב על כל קורבן איכה, קרי מלח. צריך לתת. מה, למה? מה חטא הסוכר והדבש שאסור בכלל לשים בכל מה שנוגע לקודש? ואילו המלח על כל קורבן אחד קרי מלח. למה? אז אמרתי, כי המלח יש בו חוכמה. הסוכר הוא מעביר את האדם מן החוכמה. מה הפירוש? הסוכר והדבש מושך. אפילו תינוק שנולד, תראו בברית, נותנים לו מקצת מיין מתוק, או הוא מתחיל למצוץ, הוא רוצה עוד. ואם תעשו קצת דבש, אומרים, זה לא בריא בגיל הזה, אבל אפשר, אבל קצת. הם אוהבים. וגם זקן מופלג, אוהב מתיקות, אוהב שוקולד. כל אדם אוהב מתיקות, נמשך אחריה. אפילו הרופא אומר לו, אסור, צריך מלחמה כדי שימנע. יש זקנים שהיו, הילדים שומרים אותם שלא יקחו סוכר, היו שומרים שוקולד וכל מיני מחבואים כדי מרוב תאוות המתיקות. אבל מלח, מלח יש בו דבר אחר, יש בו חוכמה. מה החוכמה? יש פתגם בערבית שלנו שאומר שהחוסר מלח, יש לזה שם בערבית, זה מחוכמה. יש כזה פתגם. מה החוכמה? אם אתה עושה אוכל בלי מלח, קשה לאכול אותו. אמר הפסוק באיוב, היי אכל תפל בלי מלח, לשון תמיהה, האם אפשר לאכול דבר תפל שאין בו מלח? אי אפשר. ואני אגיד לכם דבר שאנשים הרבה טועים בו. חושבים רק בבשר ודג שמים מלח, או בירקות. הלחם, אם לא שמים בו מלח, אי אפשר לאכול. בשר ודג הוא לא טעים בלי מלח, אבל אפשר לאכול. ירקות אפשר לאכול. אבל לחם ומלח אדם לא יכול לאכול. אי אפשר, ממש אי אפשר. רק אנשים לא יודעים שיש בו מלח. חושבים זה הלחם. זה הלחם, זה החלות, לא, יש בהם, גם החלות המתוקות, יש בהם מלח. בלי מלח אי אפשר לאכול. ממש, הוא הכי,
אז בכל דבר זה מלח, אבל אם תשים הרבה מלח, למשל, תשים חלה אחת או לחם אחד, ויספיק לו לפי המידה, נאמר, כפית של מלח. תשים לו שתיים או שלוש, שוב אי אפשר לך. כבר אי אפשר, זה יותר מדי. אז אם המלח, אם שמים פחות, אפשר אחר כך להוסיף, בלחם זה בעיה, אי אפשר להוסיף. אבל באוכל אפשר. אבל אם יש הרבה, אז זאת אומרת, המלח הוא לא מושך להוסיף ולהוסיף. יש לו גבול. הוא עושה לעצמו גבול. שמת, בלי, אי אפשר לעבור. אם הרבה, לא יוכל. תארו לכם אדם שטעה ושם מלח, את זה ראינו כמה פעמים. אדם שטעה ושם מלח מקום סוכר בתי. אגיד, טוב, אין דבר, אני שתה, לא יוכל, היו לא תהיה, אפילו יתהפך העולם לא יוכל. למה? אי אפשר. זה המלח, יש לו מגבלה מצד עצמו. על כן, על כל קורבן אחד תקטי מלח. כי המלח הוא לא מושך, תשים, שיהיה טוב. הסוכר יהיה אותו מושך ורוצים עוד ועוד. ככל צהור, דברים של קדושה, תרחיק ללמד אותנו איך להילחם בתאוות. זה יש בו הרבה, הרבה תבונה וחוכמה להבין איך להילחם. הדברים המושכים את האדם, שם צריך את זה. הטבע הוא שמה שמושך האדם, רוצים ממנו עוד ועוד, אבל זה מוליך אותו למקומות לא טובים, גם בבריאות וגם ברוחניות. אבל דברים שהם מונעים, זה טוב, אפשר לקחת פני שהם, יש בהם המניעה בנויה בטבעם, כמו שאמרנו על המלח. אז על כל פנים, רעתה של התאווה היא דבר קשה, קשה מאוד. ורבים בעצומים הרוגיה של התאווה. רוב העולם נופל גם ברוחניות וגם בגשמיות. רוב הנופלים מכוח התאוות. על כן האדם צריך להיות ערני, ופה אמר לשון לשבור את התאווה. זה לא רק להימנע, לא רק להתרחק, לשבור את התאווה. צריך לשבור, בדרך כלל השבירה היא, כמו שאמרו רבותינו, קדש עצמך במותר לך. כשגם בדברים המותרים אתה מונע, אתה שובר. אמרו למשל, אדם אוכל אוכל טעים שיכול באמצע, מספיק, עד כאן ותו לא. זה שבירת התאווה. זה נקרא שבירה. כי היא לא עשויה מזכוכית שאפשר. אבל היא בדרך כלל דבר שאין בו תפיסה, כמו מחשבה. תאווה, אין לה אתה. אבל מה שבירתה? שאתה מפסיק באמצע, אפילו מותר. חדש עצמך ומותר לך. בכל דבר, בכל התאוות. צריך אדם להיות שליט, באמת צריך גבורה גדולה, אבל יש לאדם כוחות. ואם הוא רוצה, כמו כל אדם, יש היום בדור שלנו, יש חינוך קלוקל, ממש קלוקל מאוד, שאומרים גם לילדים, מה שרוצים תן להם, מה שרוצים, יש כמו שאדם שרוצה לעשן, כל הרופאים בלי יוצאים להם, פעם היו אומרים שזה מזיק, היום לא אומרים מזיק, אומרים זה הורג את האדם, זה רוצח מספר אחד, האישון, ואנשים בשביל זה תאווה של הבל וריק, נושים ומעלים עשן. זה כבר פעם חשבו, אפילו היו לפני מאות שנים, חשבו שזה בריא קצת לעיכול. ככה כתבו כמה רופאים. אבל התברר לאט לאט, בפרט אלה שהם עוסקים ברפואת הריאות, הם רואים מה שזה עושה, ממש הורס, מרסק את ריאותיו של אדם, וגם בשאר האיברים, עושה רושם. ואין היום מחלוקת, ואין רופא שיגיד אחרת, ואין מומחה שיגיד אחרת. ואנשים משביל תאווה, אז אדם יודע שזה ממית, ויקח, זה רעל, רעל ממש, ממש רעל. ואדם ייקח, צריך לזרוק את זה מעליו, ולהרחיק את זה מעליו. אז גם בשאר התאוות,
גם כן צריך אדם להיות גם מה שמותר ואפילו צריך, כמו אמרנו, סעודות שבת, יום טוב, גם כן במידה ומשקל, ישים לעצמו מוזניים של זהב לשקול ולהתפלל לשם שייתן לנו כוחות לדעת למדוד עד אחד, אנחנו אוכלים עד אחד, לוקחים עוד מאותה התאווה, ומאיפה שוברים ואומרים זהו, לא עוברים עוד. צריך לזה הרבה, בשביל זה הלשון הזה הוא פלאי. אומר ישים אליבו, אמה התאווה עוללה לנפשו לחתום שוכה עבור מחבלי השם, על כן זה יביא אותו לשבירת התאווה. ויעשה גדר לשמור את דרך התשובה. צריך גדרים. אמר אחד מהחכמים הקדמונים, שכשהאתון של בלעם דחקה אותו, כתוב שהלך הוליך אותו בין המשפטיים. גדר מזה וגדר מזה. אומרים, רוצים מראה, בלעם היה כולו תאוות. הכי שפלות. אז אומר, אם אדם רוצה לא להגיע שהרגליים שלו ידחקו בקה ויאבד את עצמו, צריך גדר מזה וגדר, לעשות גדרים וסייגים לעצמו שלא יעבור אותם, ויהיות חזק בהם, גבול סנטה. ויפרוש מן התענוגים ולא יימשך אחר תאוותו גם מדברים המותרים. גם דברים המותרים לא יימשך אחריה. ייקח במידה מה שצריך לו, מה שהוא צריך לבריאות, להכרח, אבל לא להגזים. ויתנהג בדרכי הפרישות, ולא יאכל רק לסובע נפשו וקיום גופו. צדיק אוכל לסובע נפשו. צדיק אוכל לסובע נפשו. כעניין שנאמר, צדיק אוכל לסובע נפשו. ואל ייגש אל אישה רק לקיים מצוות פרייה ולוויה, או למצוות עונה. כי כל זמן שאדם הולך אחר התאווה, נמשך אחר תולדות החומר, וירחק מדרך הנפש המשכלת. אז הוא, שמגזים ועובר, אז הוא נהיה חומרי. הוא נמשך כי אדם יש לו שתי כוחות. הגוף חומרי, גשמי, עפר מן האדמה, והנשמה חלק אלוה ממעל, שהיא חלק מהשכינה. אז אדם יכול להימשך, למשוך עצמו, זה הבחירה, אחר הנשמה, ואז הוא נהיה עוד יותר ועוד יותר רוחני, וקשור בשם ודבוק בשם, יכול ללכת אחר הבהמיות שבו, שהוא החומר הגשמי הגוף, עד שיהיה חומרי לגמרי. אצל אברהם אבינו מה נאמר? ויחבוש את חמורו. חבש את כל החומריות שלו, שלט עליה, ויחבוש, כמו מחבוש, שם אותה תחת השלטון שלו, והוא החליט מתי לקחת מזה, מתי לא לקחת מזה, ויחבוש את חמורו. אה, כך צריך. אברהם כבד מאוד במכנה, בבקר, בענייני הגשמיות היה כבד, לא היה ממהר. אבל כשצריך לעשות מצוות הקדוש ברוך הוא, אפילו בדבר הקשה לשחוט את בנו, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש הוא בעצמו. אין לו זמן לחכות למשרתים ולעבדים, אלא הוא עושה. ואז יתגבר יצרו עליו כעניין שנאמר, וישמן ישורון ויבעת. מה זה בישמן? הישמן זה כשאוכלים משהו בהפרזה אדם, אז הוא אומר גם כן, אם אדם הולך הרבה אחרי התאווה, זה בחינה של וישמן. זה גדר של וישמן. וכשהוא שמן בתאוות, מרבה, ויבעת, בועט וישכח. אלוה עשהו, השם הוא שוכח. ונאמר, אין תאכל ושבעת. ושם בפרשת עקב, פן תאכל ושבעת. ובתים טובים תבנה וישבת.
ומקרחה וצונחה הרביון, וחסב וזהב הרבה לך, ורם לבבך. שכחת את השם אליך, עד כדי כך, שוכחת. ומה אומר? כוחי ועוצם ידי עשה לי דה. זה נקרא ושכחת את השם אליך. ממה בא? מהליכה אחר תאבות. צריך לעשות גבולות. ונאמר, ונסבע, וכחשתי. מה וכחשתי? ואמרתי, אין אלוקים, מכחיש בשם יתברך. ואמרו זיכרונם ברכה, עבר קטן נשבע אדם, מסביע ורעים על עבו סביע, אז גם כן הולך על התאבות. אז כמה חשוב ונחוץ לאדם להיות גבר וגוברין. לא בכדי אמרו, זהו גיבור הכובש, זה הכבישה היא קשה. המלחמה הזאת היא מלחמה של יום יום ושעה שעה, אבל אם אדם לא ילחם, הוא ייפול שדוד תחת החרב של התאווה. חותכת אותו לחתיכות, מאבדת ממנו כל מידה טובה, מאבדת ממנו את כל הרוחניות שבו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. למד א', והנה התאווה נתונה בלב האדם, שורש כל הפעולות. התאווה היא לא ענף ולא עלה, היא שורש. אבל זה שורש רע, פורה ראש ולענה, שמצמיח ומפרי דברים מרים וקשים כלענה, ששמה מוות היא מגדלת התאווה. הפרחים שלה והפירות שלה זה רעל שהורג את האדם. תאווה היא השורש, היא מולידה. יש לפעמים, אדם לא מרגיש. אלינו פעם במושב מגדים, ישנה אחת ביהודי, היו כמה בעלי רפתות. והיהודי אחת שהיה לו רפת, והוא המסכים בבוקר בוכה. מה קרה? 8 פרות מתו. תוך 10 דקות, פרות, כל פרה שחולבת עולה הון תואפות. 8 פרות, נפלו מתו. הוא לא יודע מה. הביאו את הרופא הווטרינרי, אחד זקן, אמר, אני רוצה לבדוק מה אכלו. מה אכלו? אכלו חציר. אמר, כן, אני רוצה לראות. ישב לבדוק, חשבו שהוא מבלבל את הראש, בודק. בסוף הוא צועק, הנה, הנה. מה מצא? מצא איזה סוג של עשב שגודל באדמה. נדיר מאוד. ואם תואמים ממנו פרה, כמה יש בה? טון כמעט. 800, בין 800 טון זה יהיה. אוכלת מזה קצת, מתה תוך רגעים. אז הוא, דיברתי איתו אז, אמר לי, מזה היו לוקחים אלה שהולכים לרגל, מרגלים, ומפחדים שיתפסו אותם ויסרו אותם והיו עושים להם. אז היו לוקחים איתם חתיכה קטנה מזה, שמים באיזה, עוטפים אותו בדבר מסוים בין השיניים, ואם חסו שם תופסים אותם, מוציאים ואוכלים אותו ו... עד שהם באים רק לזה, כבר כדי להתפטר, עד ככה. הגויים היו, אחמנה יצא. אז זה, יש דבר קטן שנראה תמים, כמו כל העשייה. אדם רגיל, כולנו לא הבנו מה ההבדל. הוא היה מומחה. אז הוא הבין והראה לנו את הדבר. מאיפה אדם יכול לדעת? 8 פרות הלכו בתוך רגעים, רגעים ממש, ברפת אחת. שמצל. התאווה זה הרעל הזה, הוא נראה תמים, הוא נראה כמו שאר העשבים. אי אפשר להבחין, רק מי שיודע. התאווה נראה, מה נשמע? מה אכלתי? אבל מה עשיתי? זה מותר בדין.
מותר לאכול, מותר ככה, מותר ככה. הכל מותר, אבל כשלא עושים הגבול, זה הופך להיות תאווה שהורגת ומוציאה את האדם מן העולם. גם צריך להיזהר בעניין הזה. זה דבר קשה מאוד, מאוד מאוד, ורוב בני אדם נכשלים שלא יודעים למדוד, מיחידים שזכו שנלחמו ומודדים, אבל רובה דעלמה לא עומדים בזה. למד אלף, הנה התאווה נתונה בלב האדם, שורש כל הפעולות, היא נתונה בתוך הלב, והיא שורש, שורש ומגדל דברים אחרים, והיא מגדלת פעולות רעות, סכנות, לכן אם יתקן התאוות, ותחת אשר כל האיברים ישרתום, ימשכם אחרי השכל, וילבו עליו וישרתוהו, יכשרו כל הפעלים. אם אדם מתקן את עצמו לעשות שלטון עצמי על תאוותיו, להיות כל איש סורר שולט בביתו על תאוותיו, על רצונותיו, אז נתקנים כל שאר הפעולות, כי הוא כובש את התאווה, אז היא לא יכולה לשלוט בו. זה מה שאמרו צדיקים, ליבם ברשותם, ורשעים הם ברשות ליבם. זה מאמר חזל. צדיקים ליבם, הלב הוא התאוות, התאווה נמצאת בלב. הלב ברשותם, הם שולטים על הלב. המוח, שהוא השכל, שולט על הלב, לא נותן לו מה שהוא רוצה. אבל רשעים, במה נעשו רשעים? כי נתנו ללב לשלוט עליהם. הם ברשות ליבה. הם, כל השכל והחוכמה, הלב שולט. אז ממילא הם מגיעים לדברים להיות רשעים, רחמנא ליצלן. אז אומר, אם תחת אשר כל האיברים ישרתו, משרתו את התאווה, במקום זה ימשכם אחרי השכל, שיהיו משרתים של השכל, לא של הלב, ולא של התאווה, אלא הם משכו אחרי השכל, וילבו עליו וישרתו, יכשרו כל הפעלים שנאמר, וזך ישר פעולו. וזך, אדם שהוא זך, שהוא מזוכח, אז ישר פעולו, הפעולות שלו הן ישרות. וזך ישר פעולו, זאת אומרת הפעולות שלו הן ישרות. אדם שהוא זך ונקי, טהור, אז גם הפעולות שלו, כי הוא במה הוא זך? שהוא הוציא את התאווה מגדרה והוא שולט בה. ונראה לי, אומר פה בסוגריים, שמפרש הפסוק וזך, רוצה לומר שהוא זך מן התאוות, ישר פעולו כל מעשיו בחזקת מתוקנים וישרים, והוא דבר הלמד מעניינו שכזו אחריו, ההפך, נפש רעי ותרע לא יוחן בעיניו דרעהו. מפרש, ככה זה הפשט, כן. לא יודע מי זה המפרש, זה פשוט. זך, מישהו זך נקי, זה מה שאמרתי נקי, שנקי מהתאווה, אז גם ישר פעולו. כל הפעול, כי הכל נמשך מן השורש. אם הלב שלו מכור לתאוות, אז כל מה שיוצא וצומח משם הוא דברים רעים, עבירות. מוצאים אותו מן העולם. אבל אם הוא זך, ניקה את ליבו, והוא שולט על תאוותיו, אז גם הפעולות שלו ישרות וטובות. ונאמר, תאווה נהיה תערב לנפש.
מה זה נהיה כמו נשברת, בלשון נהייתי ונחליתי. אומרת האבא, נהיה, מה זה נהיה אומר? רבנו יונה עצמו מפרש פה, זה לא המפרש. רבנו יונה עצמו. אומרת האבא, נהיה, תערב לנפש. זה גם כן במשלי, תאבה, נהיה, אם אתה שובר את תאבה, נהיה, אומר כמו מביא ראיה, נהייתי ואוכלתי, נחלשתי ואז הוא נהיה חולה. אז גם תאבה נהיה שנחליש אותה, שיבר אותה, אז על ידי זה, תערב לנפש, הנפש עכשיו ערבה, ערבה לשם, היא תהיה ערבה לפני השם, התברך ותעשה דברים טובים. כי כאשר ישבר האדם, אדם תאוותו גם בדברים המותרים, כמו שאמרנו, קדש עצמך, במותר לך, בזה תצלח, תצליח הנפש, והמידה הזאת תערב לה, תהיה ערבה לה, ואז ימתיקו לה הדברים הנכונים, לא השטויות והבנים. כי ירים השכל ידו וגבר, אז השכל גובר. זהו מלך, מלך מוח לב כבד. שהמוח שולט על הלב ועל הכבד, אדם הוא מלך. אבל אם הכבד והלב שולטים על המוח, זה מה שבלעם רצה לחלל. רצה לומר כלם. כלם זה כבד, לב, מוח. הוא רצה להשליט עליהם תאוות. ממלך חס ושלום, הם קלים מאליהם חס ושלום. צריך להיזהר תמיד להיב בהי בשורון, מלך, לא לתת חס ושלום לכליה הזאת להתקרב. כי ירים השכל ידו וגבר, ותועבת כסילים סור מרע. התועבה שלהם זה לסור, הם לא אוהבים לסור, רוצים את הרע, נדבקים בו. הכסילים אשר אינם עוברים, אינם שוברים תאוותם ורוטפים תמיד תענוגות בני אדם. הם לא רוצים לפרוש, הם אומרים לא, טוב לי, טוב. זה הורס, זה מחלה את האדם. כמו שאמרנו, אדם אומר, יש לו התאווה לאשר. הוא מחלה בפועל, הוא גומר את עצמו. ממש, הולך, הלוך ויחסרו המים, הלוך ויחסרו, מחסרים. מיום ליום הוא ממית עצמו. אבל אומר, תודה, בכל התאוות, רק יש תאוות שאפשר למדוד אותן מבחינה רפואית, כמו האישון, שהוא פוגע בפועל בגוף. יש תאוות שגם כן אפשר, גם תאוות של טומאה, גם הם מחלים את הכוח של האדם. מחלישים את מוחו ואת ליבו. רק לא, אין היום מדדים אולי שמודדים את זה. אבל ברור, אמרו רבותינו, שמי שמרבה אותם תאוות, עיניו כהות ושכלו וכו' וכו'. כי תפגע תאוותם בדרך חטא, כל דבר רע לא יסורו ממנו, ונקראו כסילים על רדיפת התענוגות, תענוגים. כמו שנאמר, הוא כסיל אדם, יבלענו. הכסילות שבאדם בולעת אותו, הורסת. ונאמר, הוי משכימי בבוקר שחר לרדופו. ונאמר, והיה כנור ונבל את פועל השם לבית הולכים אחר. פה יש כנור, פה יש הופעה כזאת. זה באמת גם היום. צערנו, לצערנו, לבושתנו, גם במחנה שלנו נהיה, עושים לפעמים הופעה של זמר פלוני. צריך לזמר, כתוב, זמר עריצים זה לקצור אותם. הזמר הזה, טוב שישירו בקלטות. אם אדם רוצה לפעמים לשמוע, אישה עובדת במטבח, רוצה לשמוע, טוב מאוד, שירים שפרט שהם, שיש בהם דברים טובים, לא דברים רעים. וגם אדם, פעיש אנשים אוהב, כשהוא לומד, שומע, לא שם ליבו מה, שומע קצת, המנגינה קצת מרגיעה, נפש, טוב. אבל ללכת אלפים, להתעשה בשביל לשמוע, זה הדברים האלה, הם מביאים עבירה גוררת עבירה. זה כינוס שלא לשם שמיים,
ובאים לידי עבירות חמורות. עצם הכינוס, אפילו שהם אומרים, הגברים פה, בכניסתם וביציאתם, מי יעמוד? זה נורא והיום, צריך להיזהר מאוד. ועוד, מה זה לשבת ישירה ככה? זה מעורר יצרים, אני ממש הופתעתי, באמת הופתעתי מאוד. אמרו לי על איזה זמר, אבל זה לא. הוא לא, הוא עושה הופעות ובאים גם חס ושלום בני ישיבה. באמת התביישתי מעצמי, אני מתבייש לומר את זה. כל זמר, שאפילו אם יהיה חרדי ואפילו קל וחומר, זה לאט לאט מתדרדר ולאט לאט מגיעים לכל מיני מסיבות השם יצא. צריך להיזהר, רואים מי שרואה סוטה בקלחולה, יזיר עצמו מן היין, גם מהמותר. רואים לאן זה מגיע, זה הכל מתחיל מזה. וכי הם ישר התחילו לעשות דברים, הגויים עושים כאלה מסיבות של, אצל הגויים, של סמים ושל ינות ושל טומאה, וכי התחילו ישר, לא יותר. התחילו לשמוע זמרים וזמרות, והתחילו לשמוע ריקודים, התחילו, וזה הולך עלו, כך דרכם שהתאבות. אם אדם לא שובר אותם, הם שוברים אותו. הם הולכים וגוברים, הולכים וגוברים עד שלא נשאר בו עבר על עבר. צריך להיזהר מראש. אדם לא ייתן, וצריך להסביר לילדים ולילדות את הרעה בדי שלו המוגרים. צריך ממש להילחם בדברים האלה. בידידות, בהסברה, אבל מלחמת חורמה. לא לתת, רק הגישה צריכה להיות ידידותית כדי, כי הנוער הצעיר של היום צריך לדבר איתו טוב בהבנה עד שישתכנע, זה יותר טוב. והיה כי נור בנבל ואת פועל השם לא יביטו מעשי אדם לא ראו ונאמר, ובטן רשעים תחסר ונאמר, וזה ראיתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ואמרו רבותינו אתכם ברכה, אלו בני אדם שקודם מהם כחג. זה נקרא פרש חגיכם. על זה נאמר חגיכם ומועדיכם, שנאה נפשי, אומר הרשיך. בעצם זה לא הרשיך, זה הרשיך. רבי עקיבא אמר את זה. רבי עקיבא, לא הרשיך. עקיבא אמר לאותו מין. בעקיבא היה מכיל קהילות ודורש בשבת קלה. מה זה שבת קלה? לפני הרגלים, לפני פסח, לפני סוכות, לפני שבועות, היו עושים שבת קלה, היו מתאספים בשבת, והיו דורשים אלפים מורבבות היו שומעים. כל ההלכות של החג היה חוזר להם. בדברי חיזוק, אז הרבה עקיבא עליו שומע דורש, והשכינה מדברת מתוך גרונו. היו רבבות אלפי ישראל מתאספים. איפה היו יכולים? יש אולם שיחזיק כאן רבבות באותם ימים. אין דבר כזה. לא היה אפשר לבנות. אז מה היו עושים? שויים באדמה. הגמרא אומרת, כשהיו קמים, היו קצת מנערים את בגדיהם, השמש הייתה מתכסה. מאבק שעוזה, מתכסה מרוב בני אדם, אלפים ורבבות. כולם שומעים, ואין מי שיפצפה. בעקיבא דורש, 4 שעות, 5 שעות. כל ההלכות, הלכות חג בחג בחיבה. היה מין אחד. ואז בימיהם היו המינים, היו ביניהם אנשים קראים וצדוקים, שהיו מלומדים, היו באים לתקוף. אמר לו בעקיבא, למה אתה תורח? תעמל לריק. אמר לו, אתה לא מתבייש לומר עמלת? אני אומר להם דברי אלוהים חיים, לכבוד החג, שידעו מה לעשות. אמר לו, אבל כבר כתוב חגיכם ומועדיכם, שנאה נפשי. אז גמרנו, מה אתה רוצה? מה אתה מטריח את הציבור? אין חג. אמר לו, מכתיב חגי ומועדי, חגיכם ומועדיכם כתיב. מה הפיר? אמר לו, אם היה כתוב חגי ומועדי, שנאה נפשי, אז השם כבר לא רוצה את החג שלו. הוא שונא את החג שלו. אבל עכשיו שכתוב,
הגכם ומועדכם. אם ההג הוא רק בשביל הבטן שלכם, בשביל התאווה שלכם, זה שנאה הנפשי. אבל הגי ומועדי שהוא לכבוד השם, חס ושלום, זה אהבת נפשו של הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא רוצה. ואז הלשיך מסביב זה עוד, והשלה וכולם. הכל פנים צריכים להיזהר שלא יחגכם על המועד, או בחנוכה מתחרב עכשיו, לצערנו הסוחרים, יש כל מיני סוחרים שמוכרים מזון, יש סוחרים שמוכרים רהיטים, יש סוחרים שמוכרים חישוטים ומשחקים, אבל תמיד תראו, הסוחרים הם מקדימים את העולם. מגיע חשבן, כבר תראה לביבות בכל המקומות. הם יודעים למה הם... אדם עוד לא חושב אפילו איפה כסלבן. לא רואה לביבות, מה קרה? וריח הלביבות מנשב בשווקים וברחובות. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, לא אדוני, עוד מעט כסלב, נו. עד סוף כסלב, מה? אבל הסוחרים כבר יכולים לעשות את זה. מגיע חודש, חודשיים לפני פורים, כבר תראה מסכות על כל פעם, וכל החנויות ותחפושות, הם תמיד אותו דבר בפסח, טוב, הם יודעים, יש להם, כי הממון מוביל, זה כל אחד המקצוע. אז יש שעושים את המסחר שלהם, שמארגנים אולמות, מארגנים אמפיתיאטרונים, וכל אחד משלם כניסה, והם עושים פעם אחת בשביל כל השנה. מרוויחים, מביאים זמר, משלמים לו שניים, ולוקחים זה. ואז הם שמים ליבם על הממון. והם לא יודעים שהם נותנים עיניהם בממון, את העיניים שלהם, את הלב שלהם, מוכרים אותו בשביל הממון. מאבדים את העולם הזה ואת העולם הבא. חוטאים ומחטיאים ירובעם ממש. בנבט, אחמנה יצא. אז אנחנו לא צריכים למשך אחריהם. הם יש להם תאווה של ממון, אנחנו צריכים. אלא מה אדם אוהב להיות לו קצת, אומרים, איך הם אומרים היום, בשביל לצאת, בשביל לבלות, לבלות. זו מילה נכונה. לבלים את החיים. לבלים אותם, מאבדים אותם ברעה, בריק. לבלות. סמלתך לא בלתה, כמו בגד שמתבלה והולך סמלת, שם היה נס, סמלתך. אדם צריך, נתן לנו השם חיים, נאבד אותם בשטויות, נבלה אותם בהבלים. אם אדם רוצה לשמוע קצת מנגינה, יש ברוך השם היום כלים מכלים שונים. יש היום, לכל אחד יש איזה דברים, אין בהם חצי כזית או רבע כזית, ויכול לתת לו שירים, עד שישכח בכלל שיומם ולילה. והיום גם לכל אחד יש איזה מכשיר של שירים. וזה רק מה ידאג לעשות שירים נכונים, כל אחד פיוטים או... בכל אופן דברים שיש בהם לא... צערנו גם בשירים של מה שנקרא חסידים, שאוהבים את זה הצעירים והחתונות, אבל גם כן יש קלקול. יש שלוקחים איזה מילים משיר השירים ושרים אותם בצורה כל כך מכוערת, לא יובה השם סלוח להם. מטמאים את הקודש. שיר השירים קודש קודשים. הם שרים את זה כי ביכול הם חסידים. אוי להם יום הדין. ועוררים באנשים. ועוד יש גם כן שלוקחים מנגינות. נכון, בכל הדורות לקחו גם מנגנות, אבל מנגנות שיש בהם כובד ראש, שיש בהם נעימה על הלב, אבל היום לוקחים מנגנות שעושים אותם במקומות של ריקודים, של תומעה, שמלבים את היצרים, ועושים את זה. אומרים, הנה, אני אומר לך דודי, אני אומר, מבדיל בן קודש, אני לוקח לך דודי שכתב אותה בשלמה הלוי לקבץ קדוש השם, רבו של הרמ"ח, והולכים עושים מזה, אוי להם מיום הדין. הוא אומר, או שיר השירים, שאמר בעקיבא כל השירים, קודש, שהשם קודש קודשים.
אבל הם מפרשים את זה לפי התאווה שלהם, לפי משיכת הלב שלהם. והורסים את הכל, רחמנא ליצלן. צריכים להיזהר בזה. אנחנו עכשיו בזמן, כפי שכבר דיברנו, זמן, אסור להפסיק להתפלל. כל רגע אדם הולך בדרך, יגיד שיר המעלות, ויעשה השם תרחם על החיילים שלה. תרחם על עם ישראל, תרים את כאן, תסיר מעלינו את החרפה הזאת, שהשם גזר בעוונות שלנו. עוונינו איתו אלה. חטאינו רחוק רצון, כל אחד יחפש בעוונות שלו. וצריך להתחזק. להתחזק בתורה, להתחזק בתפילה. וגם להתחזק במראית העין, להתחזק בפה, להתחזק שלא ללכת אחר ההבל. אנחנו בני תורה צריכים להיזהר. כל אחד שזה לא רק ללבוש כמו בן תורה, זה לשמור מבית ומחוץ. והבא להתאר, סעים אותו, מן השמיים מסעים. אנו צריכים, ברוך השם, שיתעוררו את רבתי בעם, אצל החיילים, אצל, אפילו שיש כמה רחוקים כאלה שעוד קשה להם להודות בטעויות שלהם, זה ייקח, לוקח להם זמן, או שישקלו כל אחד ראוי בעוונות, בזוהר, וזה כתוב שבדור האחרון יהיו גם אנשים שלא ראויים, כמו ערב רב, רחמנא ליצלן. אבל רובא דעלמא, ישראל כשרים, עמך כולם צדיקים, ומתעוררים, אנחנו רואים את החיילים, אי אפשר לתאר. ואני רואה הורים, אני הולך לנחם. הורים איבדו כל מה שיש להם. רחמנא ליצלן, לנחם אתמול לארבע משפחות, שלושה מהם, זה בינם היחיד. רחמנא ליצלן, איזה הרגשות, מסכים. אנחנו לפני איזה אישה אלמנה, בוגרת, אלה שני בנים תאומים, שנולדו לה אחר טיפולים, שניהם נהרגו באותו מקום. מסכנה, אי אפשר לתאר, ומקבלים את הדין. זה לא תשובה, זה לא... ואנחנו צריכים כנגד זה להוסיף תורה, להוסיף תפילות, להוסיף צדקות, ולהוסיף חסדים. והשם יעזור, ובמהרה, כל הוויכוחים אנחנו לא שייך, אנחנו לא ממשלה, לא קובעים את מי להביא ואת מי. אוי לנו שהגענו לוויכוחים האלה, את מי להביא ואת מי להביא, אוי לנו, זה עצמו, הלב, על זה דבר ליבנו, שצריכים לילדים וילדות, שכנים, את מי להחזיר, את מי לא. אין פה לדבר, אין, רק להתפלל לשם, שהוא יכוון את הראשים, את ה... בצבא, בהנהגה, שיהיה לטובה ויגלה קץ משחק, כי אין פתרון אמיתי. רק על ידי התגלות משיח צדקנו, יתגלה במהרה בימינו, אמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שלמה יברך את כל הקהל הקדוש הזה, ואת כל אלה ששומעים בכל ברמה, וגם בשאר האתרים, השם יברך אתכם במלא משאלות לבכם לטובה, ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ויציל את חיילינו כולם, יחזור בריאים ושלמים, ויחזיר כל השבויים, וירפא כל הפצועים. נרפנה להם, נרפנה להם. ובא לציון גואל, ונאמר אמן רבי חנניה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ורק לברך את כל המצוות שנאמר. אדוני, חוקי עצמת את כל התורה בידי. שנאמר, אמן. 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 אמן.
שיר למעלות, אשא עיניי אליה.